מרגש מאוד. אני שמח שכולכם פה. האירוע הצנוע הזה שנוצר ביוזמה של עמותת האדריכלים, עבודת נמלים, באמת, של האדריכל, מיכאל יעקובסון וערן תמיר, תמיד. הסיפור של המשרד, או בשם התערוכה, הצוות, נזכר לאורך תקופה של כמעט 70 שנה. המשרד נוסד על ידי ענב לבן שולה ומיכאל בשנת 1946, לאחר שזכו בתחרות לתכנון מדרשת רופין בבית העיתונאים על שם סוקולוב בתל אביב. הצטרפו למשרד שמואל ביקסון בשנות ה-60, ואני משה גיל, תחילה כשכיר ב-66, ואחר כך שותף בשנות ה-70. רינה אלקון הצטרפה בשנות ה-80, מיכאל נדלר ז"ל אינו איתנו עוד, נפטר בשנת 93, וכן רינה אלקון ז"ל שנפטרה בשנת 2007. העבודות הראשונות שלי במשרד כאדריכל צעיר היה תכנון בית הספר לאו בק בחיפה, ואחריהם בית הביטוח לפועלי הבניין בירושלים, והספרייה על שם מרן באוניברסיטת בן גוריון. אני רוצה לציין בהזדמנות זאת שקיבלתי את מלוא התמיכה משולה, מיכאל ושמואל, גם על העבודות האלה שהיו בראשית דרכם יוצאות דופן וחריגות. טווח של 70 שנה מחייב הסתגלות והתאמה מתמדת לטכנולוגיות ורעיונות משתנים. סיפור 5 הספריות שתכנן המשרד באוניברסיטת תל אביב מדגים את ההתפתחות הזאת. הספרייה המרכזית, שידועה לכולכם, שעוצבה כגוף דומיננטי, חגיגי, בלב הקמפוס, הפכה לאייקון אדריכלי מוכר לכולם. במשך הזמן קמו ספריות של פקולטות, שמטרות העיצוב של כל אחת מהן הותאם למציאות חדשה ואחרת. חיפשנו פתרונות לחדירת אור טבעי, בספרייה להנדסה ומדעים. חיפשנו שידור מסר של פתיחות והשתלבות עם הסביבה בספרייה למדעי החברה וגם בספריות אחרות. סיפור המשרד, הצוות, הוא למעשה סיפורה של מדינת ישראל. בשנים הראשונות מרבית העבודות היו צנועות, נבנו בהתיישבות העובדת בתקציבים צנועים, בחומרים פשוטים, בתי תרבות ומושבים, אחר כך בערים החדשות, הקולנוע בבאר שבע והקולנוע באשקלון. בגלי העלייה הגדולה קלט המשרד עובדים רבים, בתחילה מהעלייה הרומנית ואחר כך מעולי ברית המועצות לשעבר, והפכנו לצוות חדור שליחות, מסור ותוסס. גיבוש נבחרת כל כך מגוונת לצוות היה לפעמים מסלול לא פשוט, והוא פעל לבסור. המשרד תכנן פרויקטים ידועים, ביניהם תיאטרון ירושלים, 5 הספריות באוניברסיטת תל אביב, הספרייה המרכזית באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, בית המשפט בנצרת, הספרייה המרכזית במכללת ספיר, המזכירות האקדמית במכללת ספיר, ומרכז הספורט באוניברסיטה העברית בהר הצופים. לאחרונה תוכנן בית הספר התיכון ליד האקדמיה למוזיקה בירושלים ועוד. אני רוצה לציין גם עבודות צנועות שאני מאוד מחשיב, פרויקט מגורים קטן במושבה הגרמנית בירושלים, שכונת מגורים צמודי קרקע בגונן ירושלים, פרויקט מגורים קהילתי בקטמונים בירושלים שתוכנן בשיתוף הפנתרים בקהילת יהודי בלגיה, שהעמידה לרשותנו צוות מלווים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים וגם אנשי כלכלה. עבודות צנועות אלה מגלמות ערכים חשובים של השתלבות ותרומה לקהילה. המשרד עסק בין היתר גם בפרויקטים ותחרויות שלא יצאו לפועל, שהעבודה עליהם הייתה לעתים מרתקת. התחרות לתכנון בית התפוצות בתל אביב, 2 פרסים. התחרות לתכנון למרכז התיאטרוני על שם ריינר, פרס שני. התחרות לתכנון הפרלמנט בקנברה באוסטרליה. התכנון העירוני של סביבת האתר הארכיאולוגי בבית שאן, שלא יצא לפועל, ועוד.
תרשו לי להביע בהזדמנות זאת ספק בדרך הזאת של הצגת אדריכלות. תערוכת צילומים במקבץ אינסופי של חומר, ללא שיתוף פעיל של היוצרים בבחירה, ללא חדירה לעומק של פרויקט זה או אחר, אינה מכבדת את המקצוע לדעתי. חבל שצורפה לתערוכה הזאת חוות דעת של 11 מושבעים ומשפטים קצרים שחלקם אינם ממצים את הנושא הרחב הזה. אשמח לשמוע את דעותיהם בדיון שיערך בקרוב בהרחבה. מטבע הדברים, כמו שנאמר, כולם היו בניי, בדרך הטבע יש פרויקטים שאני אוהב יותר ואחרים פחות. עבודות רבות תוכננו במערך אורבני מפותח, כמו מועדון הסגל בטכניון, שנועד לשמש שער לציר הולכי רגל עם טרמינל אוטובוסים, שלא יצא לפועל. בית המשפט בנצרת, שנועד להיות אגף בקריאת ממשלה חדשה, מבלי שהמערך הזה בוצע למעשה. אין לכך משדרים מבנים אלה קלישות לא מובנת, מוזרה. בפעם הבאה, אם תהיה הזדמנות כזאת, העדיף לקחת חלק בבחירת החומר בעצמי. התערוכה הזאת מאפשרת לקהל, וגם לנו שעסקנו במלאכה, להביט על המכלול הענק הזה מפרספקטיבה היסטורית, שלא ראינו אותה למעשה, ואנחנו מתרגשים מחדש כמוכם. לא להאמין. כל הכבוד והיוזמה, שוב תודה לכולכם, לעובדי המשרד לדורותיו, לעשרות היועצים שלנו, ללקוחות הנאמנים ולעמותה שיזמה את המפעל הגדול הזה. תודה. ב-29 לחודש, מה שמשה גיל התחיל להגיד, ב-29 לחודש בחלל הזה, אני מקווה שהמסגן עד אז יעבוד, יערך פה דיון, ובעצם הוא ייקח את מה שהתערוכה הזאת רק מתחילה, הוא ייקח את זה הלאה, ינחה אותו ראש בית הספר לאדריכלות בבצלאל לשעבר, צבי פרד, שהזכרת אותו מקודם, והשתתפו בו שולמית ומשה, וכמובן כל מי שיבוא יוכל גם להגיב ולהגיז את דעתו, כולכם מוזמנים. תודה שבאתם. תודה.